היום נדבר בעזרת השם יתברך על הנושא של כלה וחמותה. נושא מאוד רגיש ומתוח, עלול לעורר הרבה מחלוקות, מריבות ואי נעימויות, הרבה עוגמת נפש. ותודה להשם שנתן לנו תורה, תורת חיים, שמורה לנו הכל מכל כל, איך להתנהל ואיך להתנהג, גם בין אדם לחברו וגם בין אדם למקום. וזה כוחה של התורה, שהיא חולשת על כל ענייני החיים. נותנת לנו עצה והכוונה איך לעבור את העולם הזה בשלום וגם את העולם הבא בהמשך. למה כלה וחמותה? זה דבר ידוע שיש ביניהם מתיחות ולא תמיד מסתדרות ביניהם, בלשון המעטה. התשובה נחלקת לשתיים. ראשית, מדובר בשתי נשים. שתי נשים, הקשר ביניהם, ההתחברות ביניהם היא לא דבר פשוט. הפלא יועץ אומר, הפירוד טוב לנשים וטוב לבעליהן. כמה שפחות חברות, כמה שפחות יותר מדי לרקום קשרים, אישה עם חברתה, קשרים אדוקים. אומר הפלץ, הפירוד טוב להן וטוב לבעלים שלהם, כי אם הם יסתכסכו, הם יסכסכו גם בין הבעלים, ויהיה מחלוקות, ואקסטרה, אקסטרה. למה? מה כל כך בעיה עם אנשים? למה אישה ואישה זה קצת בעיה? כי אומרת הגמרא, בין שתי נשים יש לרוב קנאה. נשים הן יותר נוטות למידת הקנאה. ואומרת הגמרא, אין אישה מקנאה אלא בירך חברתה. כל שכן שזה נוגע לבעלה. הקדוש ברוך הוא ציווה את אדם וחווה לא לאכול מעץ הדעת. כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. חווה התפתתה למה שאמר לה הנחש, ואכלה מן העץ. אחרי שאכלה, לא הסתפקה בכך, והלכה ושכנעה את בעלה אדם שגם הוא יאכל מהעץ. ובאמת שאלה על חווה. נגיד שנכשלת ומעדת. בסדר, אז איך אומרים? מתוך רגע של יצרה, של תאווה, של ערפול, של נשים דעתן קלה. אבל למה אחר כך את הולכת ומפעילה שכנועים והשתדלות בשביל להפיל את בעלך? הלא את יודעת מה הגזרה שתבוא על שניכם. אלא מה? מגלים לנו חז"ל, חווה עשתה חשבון מאוד פשוט. אם היא אכלה מעץ הדעת, משמע היא תמות. והעולם צריך להתקיים. ואם היא תמות, משמע תיברא לאדם אישה חדשה. זאת אומרת, היא העדיפה, תמות איתי ולא תיקח אחרת תחתיי. אישה. אז קודם כל מדובר בשתי נשים. אבל זה לא סתם שתי נשים, כלה וחמותה. כלה וחמותה זה שתי נשים שיש להם גבר משותף. אמנם עבור אחת הוא הבן, ועבור חברתה הוא הבעל. אבל על כל פנים הוא עומד בתווך. וזה מה שנאמר, שהמסכן הזה נמצא בין הפטיש לסדן. מה יעשה וינצל מאלו? מהללו נשים. ולא פשוט המתכונת הזאת לחיות בשלום בין כלה לחמותה, עד כדי כך שאומרים חז"ל שיש בגן עדן כיסא שמיועד
לכלה ולחמות הצדקניות שהסתדרו וחיו בשלום, והיה ביניהם אהבה ואחווה ושלום ברעות. וממשיכים חז"ל ואומרים שעד עצם היום הזה הכיסא הזה פנוי. אבל חז"ל אמרו את זה בשביל להמחיש לנו שיש פה קושי. האם באמת זה בלתי אפשרי ליצור מערכת יחסים של שלום ואהבה וכו'? התשובה היא לא, זה לא בלתי אפשרי. אפשרי גם אפשרי. רק שהדבר הזה טעון בהרבה עבודה עצמית. התורה שלנו מלמדת אותנו שאדם בא לעולם הזה, אחת מהסיבות העיקריות שהוא נמצא כאן זה בשביל לתקן את המידות שלו. ומידותיו של האדם מסתמנות בדרך כלל בנושאים של בן אדם לחברו. נושא של בן אדם לחברו זה התמודדות לכל החיים. וההתמודדות בעיקר היא דווקא עם הקרובים לה, עם הקרובים לאדם, עם אנשי ביתו, עם בני משפחתו, ובמקרה דנן, כלה עם חמותה וחמותה עם כלתה. אז כשאדם יש לו נכונות לעבוד על מידותיו, הוא יודע שלשם כך הוא בא לעולם, הוא לא מתנער מהמשימה שמופנית אליו. הוא יודע שלכך הוא נוצר. ראה לעיל תכלית האדם בעולמו. באתי לעולם הזה בשביל לעמוד בניסיונות, בשביל לעמול בו. עולם אותיות עמל. זה לא בית המנוחות כאן. העולם הזה טעון עמל ויגיע. לפעמים זה כרוך בוותרנות, בשתיקה, בהבלגה וכו'. אז אני יודעת שלזה באתי לעמוד בניסיון. יש לי את המבחן הזה, ייווצרו לפניי מבחנים. אבל לכך הגעתי. אם אני אעמוד בהם בהצלחה, אשראי ואשראי חלקי, אשראי בעולם הזה ואשראי לעולם הבא. מה הכלי שייתן לכלה ולחמה כוח גדול מאוד להצליח בזוגיות הזאת ביניהם? הכלי המרכזי שייתן להם כוח זה האמונה. אמונה יסודית שהכל זה משמיים, הכל מהשם, והכל לטובה. הכל מהשם. חמות יקרה, כלתך היא משמיים, במיוחד מיועדת עבורך. היא הזיווג של בנך, ועל הזיווג של האדם נאמר 40 יום לפני יצירת הוולד, קובעים בת פלוני לפלוני. היא זיווגו, ובהתאם היא גם זיווגך. כלה יקרה, חמותך היא החמה הכי מתאימה בעולם לך. היא נבחרה לך בשמיים, זה לא טעות. זה לא טעות אנוש. יש בו השגחה מדוקדקת. ומי יודע? יש מקורות חז"ל שאומרים שלפעמים חמתה של בת הייתה בגלגול שעבר האמא שלה. לכן, אם אתה חי באמונה כזו שהכל מושגח, אין טעויות, זה לטובתי, יש לי את הכלים להתמודד עם חמותי, יש לי את הכלים להתמודד עם כלתי, את תחי הרבה יותר בשקט נפשי. ואם מגיעים אלייך יסורים ממנה, עולה ממך, אז אדם בעל אמונה, חי בידיעה, שיסורים עליי, האלו גזורים עליי לא בגלל חמותי, הם גזורים עליי בגלל עוונותיי. שכן אין יסורים ללא עוון. והקדוש ברוך הוא ככה גלגל במקרה הזה שהם הגיעו דרכה. אם לא היו מגיעים דרכה, היו מגיעים דרך מישהו אחר. מה שמגיע לי יגיע לי. אני רוצה להתפטר מיסורים? בבקשה, זו עבודה אחרת. זו עבודה לעשות תשובה, לחפש יסורים, מה עושים? איך מבטלים יסורים? מחפרים עליהם. והיום בסייעתא דשמיא נראה, ניתן כמה עצות, הן לחמות והן לכלות, איך לחיות בשלום וממה להימנע. צריך לדעת שלפעמים אנשים עושים טעויות לא מרצון להרע, לא במזיד.
אני אגיד עכשיו מעט עצות לכל צד, וכל אחד תשתדל לשמוע את העצות שקשורות אליה. כן? לא שחמותי תשמע, טוב מאוד. שחמות לא תגיד שקלתי תשמע, טוב מאוד. אלא מה אני צריכה לשנות, במה אני צריכה להשתפר. טוב. בעזרת השם נתחיל עם החמה. חמה אישה יותר בוגרת, יותר מנוסה. אני אתחיל איתה. נפנה אליה ראשונה. למה יש לחמה מתיחות כלפי כלתה? בואו נסתכל קצת על הרובד הפסיכולוגי העמוק. אמא גידלה את בנה מגיל ינקות. טיפלה בו, השקיעה בו כוחות, מאמץ, זמן, הדירה שינה מעיניה. כמה דמעות הורידה עליו, כמה דאגה, כמה קופות חולים, כמה רצה לבית ספר, כמה תשלומים. גדל וגדל והשתבח שמו לעד, עד שראתה אותו ככה, ברוך השם, בגובה מקסימלי. זה לא היה פשוט. כמה השקיע בו? השקיע הרבה. לגדל ילד זה לא דבר פשוט. וכל אימא שמתחילה לגדל ילד מתחילה להבין את זה. עד אז עוד קשה לה להבין על מה מדובר, על איזה השקעה מדובר. וכל הראש שלה והמחשבות שלה, שיהיה לו טוב, שיוכל טוב, שיהיה בריא, שיסתדר, שיצליח בלימודים, שלא יציקו לו, כל מענייניה בו. ילד, דמה זורם בדמו. טבע, ככה ברא את זה הקדוש ברוך הוא. יחס אמהי חם. והנה, יום אחד קורה אסון. הילד שלה מתחתן ועוזב אותה. הלך! עד היום היה ברשותה, תחת חסותה, תחת צינרה. והנה יום אחד הוא קם והולך. והוא לא סתם הולך, הוא לא הולך לטיול. הוא הולך לאישה אחרת. וזה קשה. למרות שכן, זה מגוחך, מה זאת אומרת? תחתן, מה זה אישה אחרת? זה לא אימא אחרת, זה אישה אחרת, אבל לא משנה. זה אישה אחרת שנוטלת את תפקידה מהיום. מישהי אחרת תחבס לו, תבשל לו, תדאג לו, תבלה איתו. הוא ייתן את דעתו בה, על פי רוב יותר מאשר בדעת אמו. זה לא קל. אבל חמה יקרה, זהו טבע העולם, וזה רצון השם. וככה אמרה תורתנו הקדושה, כי יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו. זה כל הקלות יודעות. התורה אומרת, איש, כמה שאתה מחויב, כיבוד הורים, כל טוב ויפה, אתה תחת חסותם, יש עליו בחיים שהוא עוזב אותם, עזיבה, סוג של התנתקות, וזה לא רק התנתקות, זה גם דבק. עכשיו הוא נדבק, הוא הופך להיות ביחסיות, בשייכות לאשתו. וזה ציווי התורה כלפיו. קודם כל חמה יקרה, תביני שזה טבע החיים, וכך טוב שיהיה. וזה ההצלחה של הבן שלך, שיקים בית, שיצליח בבית הזה. השמחה של אישה, לראות את ההצלחה של הבן שלה. ובאה יותר הצלחה מאשר לראות אותו מקים בית, בית לתפארת, עם ילדים, ברך השם, מוצלחים, שמחים, שחי בשלום עם אשתו. כי אם הוא יחיה ולא יחיה בשלום עם אשתו, הרי שכל הנישואים האלו כשלו. ואף אמא לא רוצה לאחל לבנה כזה איחול. לכן, חמה יקרה, ראי שיש בידייך תפקיד נכבד מאוד לעודד ולשמור ולשמר ולחזק את שלום ביתו של בנך. ואם את תצליחי בכך, הרווח הוא כולו שלך.
את תראי את בנך מאושר, ונכדייך יהיו מאושרים, ואת תהי מאושרת. הצלחתו קרי הצלחתך. אז מה תעשה אמא חכמה בשביל לשמור על שלום ביתו של בנה? זה בראש ובראשונה. זה צריך להיות המוטו. אנחנו במסגרת שלום בית. אמא תורמת, חמה יכולה הרבה לתרום לשלום בית, ומאידך חס ושלום להרוס בית. יש לה חלק נכבד, יש לה תפקיד מאוד מרכזי. חוכמת נשים בנתה ביתה, זה לא רק בבית שלה, כשהוא בתוך הבית שלה, הבן שלה. הבית שלה זה גם הבן שלה שהוא יוצא, וזה הנכדים שלה. את ממשיכה, כל השושלת זה את. איך תשמור על השלום בית שלה? הבן שלה עם קלטה. קודם כל דבר ראשון, צריך לדעת כמה שפחות להתערב בחיי נישואים שלהם. טבע הבריאה שבין זוגות לא תמיד יש התאמה מושלמת. יש על פי רוב חיכוכים. קורה. ובפרט בתחילת הדרך. יש הרבה אי הסכמות, לפעמים אי הבנות. כמו שלך, חמה יקרה, היה מסתמה עם בעלך, ואולי גם עדיין. לא להתערב. אל תהי היועצת נישואים שלהם. למה? קודם כל את משוחדת. מה שלא יהיה. כתוב, דיין אסור שיקח שוחד. שהשוחד מעבר עיני חכמים. ייקח 5 שקל, הוא משוחד, הוא כבר לא ישפוט נכון. איזה שוחד יש לך יותר מאשר שזה הבן שלך? אין לך שוחד גדול מזה. את משוחדת, נשמה. והבן שלך, למרות שהוא הבן שלך, תדעי שיש מצבים, זה נדיר אמנם, אבל יש מצבים שהוא גם טועה. היא תמיד מבינה שהקלה שלה היא ככה וזה חסר לה והיא לא בסדר ומי יודע ומה הוא לקח והשטחן עבד עלינו ולא ידענו וקלתי גברת יקרה, גם הבן שלך לא מושלם. הוא לא מושלם. אולי קשה לך לראות את זה כמשוחדת, אבל הוא לא מושלם. אז כל התערבות מצידך עלולה להזיק. אל תתערבי. את רוצה לעזור להם, את מרגישה שיש פה איזה קושי, תפני אותם למישהו שהוא לא סובייקטיבי, אובייקטיבי מבחוץ, לרב שלו, יועץ נישואים, מישהו, דמות חיצונית שאיננה נגועה. בבקשה, תפנו, תתייעצו. חבר. דבר נוסף. בא הבן, סיפר לך, אמא, כך וכך, קלתי, אשתי, עושה לי, היזהרי חמה יקרה. לעולם לא לדבר רע על קלתך. קודם כל זה אסור, זה לשון הרע. הלכות לשון הרע, אסור לדבר על אף אחד רע. כל שכן לא על קלתך. כי הבן מטבע הבריאה מקבל מאוד מאמא שלו. היא אמינה בעיניו. וכשהוא שומע את האמא אומרת משהו רע על אשתו, זה נחק, זה נכנס לו כמו הרס. זהו, עכשיו תנסי להוציא את זה עוד 10 שנים, זה יהיה לך מאוד קשה. אל תגידי לו, היא עצלנית, היא מלוכלכת, היא לא הולכת לעבוד, היא רשלנית, איך היא מטפלת בילדים, תשמע, תשגיח עליה. לא נשמה, מילה רעה על קלתך אסור שתשמע ממך. ואם חלילה הם יסתכסכו, והוא בא אלייך ואומר לך, אמא, הגעתי לכמה ימי מנוחה והבראה. אני רוצה לנקות את הראש, שתשאר קצת בבית, שתרגיש את החסרון שלי, שתרגיש מה זה להיות לבד, שתעריך אותי, אני רוצה ככה. לילה 2 להתארח בביתך. אם את אמא חכמה, את תסרבי לכך בכל תוקף. חמודי, התחתנת? גמרנו. לך לאשתך, לא עוזבים את אשתך לבד. אין דבר כזה. כשאדם שאחד מהצדדים יוצא מהבית, צריך לדעת, זה התחלת הקרע, וזה לקראת גירושים, חס ושלום. זה לא מהלך פשוט לעשות כזה דבר. אבל את על כל פנים בתור אמא, אני לא מקבלת אותך. מחילה, לך לאשתך, מה פתאום אתה עוזב את אשתך? זה הפוך.
את רוצה לחזק ביניהם את הקשר? תחפשי בנקודות טובות ותגידי לו. אל תדבר ככה על אשתך. אשתך יש לה מעלה בזה, יש לה מעלה בזה, ואיזה סבלנית היא לילדים, ואיך היא אוהבת אותך, ואיך היא דואגת לך. הפוך, תאהיבי ביניהם. תצרי את הקשר המחבר. כתוב אחד מהדברים שאדם אוכל מפירותיו בעולם הזה לא מקבלים שכר על מצוות. ובכל אופן אומרת המשנה, אחד מהדברים שכבר פה בעולם הזה מרוויחים, חיים טובים ופרנסה ואריכות ימים וכו', מה זה? המשכין שלום בין איש לאשתו. איפה זה מצוי? מי יכול להשכין שלום? האמא. לפני הכל זה האמא. כשאת אומרת מילה טובה לבן הוא משתכנע. כשאת אומרת לו מילה טובה על אשתו הוא משתכנע בזה. הוא מקבל את זה. זה נותן לו הרגשה טובה, הוא מרגיש טוב לאשתו, הוא חוזר הביתה שמח. את לא שרה, את עושה טוב, את תורמת לו. לחזק את השלום בית שלהם בכל מחיר. חמה טובה, תעודד את בנה, לעזור לאשתו. בני, אשתך אחרי לידה, אשתך בהיריון, אשתך עובדת, אשתך מסורה לך, תן יד בבית, תעזור לה. תעורר בו את הרצון לעזור לה. תראה שאכפת לה מכלתה. כלתך באופן כללי רוצה למצוא חן בעינייך. על פי רוב, כלה רוצה למצוא חן בעיני חמותה. היא מתחתנת, היא מתחילה את החיים. בעלה, כתוב, אין עיני אישה נשואות אלא לבעלה. אישה רוצה למצוא חן בעיני בעלה, והיא יודעת, בנימי נפשה, שבעלה מקבל מאמא שלו. ואם אני אמצא חן בעיני אמא שלו, אני אמצא חן גם בעיניו. אז יש לה עניין בזה, היא רוצה את זה. אם את חמה חכמה, את תשמרי את הרצון הזה שלה למצוא חן בעינייך, ולא תדכאי אותו ותעשי את ההפוך מזה. ככה זה מההתחלה שהכל על מי מנוחות, וזה יכול להימשך ככה עד 120 שנה. זה הרבה תלוי בחמה בנקודה הזאת. טבעה של הכלה כן למצוא חן, להשתדל, לעשות את רצון חמותה, לשמוע בקולה, ככה מטבעה. מה הפעולות שאם החמה תעשה תדכא את הרצון הזה, והכלה לא רק שאתה תרצה למצוא חן בעיניה, חס ושלום תפתח כלפיה רגשות לא טובים. אחד מהדברים הראשונים שחמה צריכה להשתדל להימנע מהם זה ביקורת. ביקורת והערות. החמה הזאת היא נכנסת לבית כלתה, והנה היא רואה, הכלים לא נקיים כמו שהיא רגילה, השיש לא מצוחצח כמו שהיא רגילה, הסירים, היא כנראה לא יודעת באיזה סקוץ' להשתמש. מה קורה פה? מה זה סיר רב שימושי הסיר הזה? אין בו ניקיון, הילדים מוזנחים, יש לה כל מיני הערות. אין תפקידה של החמה להעביר ביקורת על הכלה. חמה יקרה, אנא ממך, זכרי שגם את היית פעם כלה. מה את רוצה? שמה שאת עסקת אחרי 20-30 שנה, אחרי שבעלך סבל כל כך הרבה, אם הוא עוד בתמונה, שהיא מהיום הראשון שהיא תתחתן היא כבר תדע? לא, היא עוד לא יודעת כמוני, עוד אין לה את הזה, היא לא זאת, ככה, יש לה כל כך הרבה ביקורת. שמה, היא רק בתחילת דרכה. האדם עלה על רכב, עוד אין לו ביטחון, הוא עוד לא יודע את הכל, לא יודע את הכלים, מחכה. אפילו שמים מאחור השלט, נהג חדש. למה אתה שם שלט? למה שתתחשב בו, אתה נוסע בכביש, תדע, זה חדש. זה לא עכשיו שהוא עושה את זה בכוונה, הוא עוד לא בעל ניסיון. ואין חכם כבעל ניסיון, אז תמתין. תני לה להשתפשף. עם הזמן את תראי בעזרת השם, היא תשתפר, היא תתייעל. לומדים מהניסיון, מהטעויות גם לומדים. את רוצה להעיר לה? יש באמת מקום שאת חושבת שאת יכולה להעיר ולשפר, את רואה משהו באמת שהוא בלתי נסבל. מה שאת יכולה להעביר. אבל אם ראית משהו שבאמת הוא בלתי נסבל, ואת יודעת שזה לא יגיע משום כיוון אחר, אז את יכולה להגיד לה את זה בתור המלצה. את יודעת, אני חושבת שאולי
אולי אני הייתי עושה ככה וככה. אולי כזה. ודאי. לא תשמעי לי, תעשי ככה, אני עושה ככה ותעשי גם כן. עם סימן קריאת ציווי. לא. אני חושבת שאולי הייתי עושה ככה וככה. טוב, את רוצה תעשי, את לא רוצה לא תעשי, ככה היא מבינה, ככה במצלול הדברים נשמע. אני לא נותנת לך הוראות, לא נותנת לך ציוויים, אני משמיעה לך את דעתי. זה מתקבל יותר בנעימות. ביקורת. איפה אפשר, אחיות יקרות, להיכשל עוד בביקורת, גם כשהיא לא באופן ישיר. יש הרבה חמות שהיא מאוד רוצה להעיר לקלתה, אבל היא לא רוצה לפגוע בה. אז מה היא עושה? היא עושה את זה בעקיפין. והקלה שלה מאוד פיקחית, ולפעמים זה יותר מעצבן אותה. לדוגמה, הקלה והחתן הגיעו לביקור, ואז האמא מסתכלת על בנה ואומרת, כמה אתה חיוור? מה, לא, אתה לא אוכל? איך רזית? למה אתה נראה כזה שדוף? מה קרה? תראה לי מתחת לעיניים, ככה מסתכלת שיש לו מספיק, בוא נראה. מה, הכל בסדר? והקלה ליד. מה את רוצה להגיד, גברת יקרה? מה את רוצה להגיד? לא מאכילים אותך טוב? מה, אתה לא אוכל טוב? היא לא יודעת לבשל זאתי? אני אכלתי אותך כל החיים, סעודות, ארוחות, בית מלון, זאתי מה? אכסניה -4 כוכבים? זהו, זה וזה, והיא משמיעה את זה. אז היא לא אומרת את זה לקלה, אבל הקלה מבינה. אל תעשי את העקיצות האלו, זה לא נעים. זה לא נעים. את יכולה לייעץ לקלתך, את יודעת, הבן שלי אוהב ככה, בעלך אוהב ככה. תת לה הרגשה טובה. לא בתור עקיצה שאת כושלת במשימה שלשמה הגעת לעולם. ביקורת, אחיות יקרות, עלולה להיות כשהחמה מגיעה לביקור. לכן, א', שימו לב את זה למרקר. לעולם, נחזור שלישית, לעולם לא להגיע לביקור פתע. חמה יקרה, אחד מהטרגדיות הנוראיות שאת יכולה לעולל בימי שנותך עלי אדמות זה ביקורי פתע לקלתך. לא, אבל אני כמו אמא, אני ככה, אני אוהבת אותם, הכל זה, מה פתאום? נשמה, את לא אמא. וקלתך תמיד מחפשת איפה לרצות אותך. והיא תמיד מרגישה שהיא במבחן. והיא תמיד בלחץ. והיא מגעת והבית שלה לא מסודר. או הילד בדיוק לא מאורגן. או שהיא לא מאורגנת. או שהאוכל בדיוק נשרף לה. וואי, את לא יודעת מה את עושה. את לא יודעת איזה עוגמת נפש. קודם כל בכלל למדנו פה בהלכות דרך ארץ. לא רק קלה וחמותה. בכלל. בין בני אדם. לא מכירים לביקורי פתע. זה לא דרך ארץ. אדם עסוק. היא בדיוק חוץ מגבותכם. היא בדיוק עושה כל מיני פעולות אסתטיות. פדיקוריות. מחליקה את עצמה. דוגמה. נו, עכשיו תארי לך שהיא דופקת לה בדלת והיא בדיוק עם שמה. נו, מה היא תעשה עכשיו? ביקור זה בא מלשון ביקורת. כשאת מגיעה, אם תרצי או לא תרצי, את מעבירה ביקורת. מה זה הלכלוך הזה? מה זה הצורה הזאת? מה זה העמוס הזה? יש לך ביקורת. נשמה תורה לא מגיעים לביקורי פתע. ואחר כך, אם את תצאי מהבית הזה, והיא תהיה במתח הקלה הזאת, והיא הרגישה שהיא לא עמדה במבחן, שזה לא בדיוק לשביעות רצונה, איך שהיא הייתה רוצה לקבל אותך, אין לה מה להגיש לך, הכלים היו מלוכלכים, הילדים בחור, עשו לה עוד יותר לחץ, היא הייתה לא מוכנה, עייפה. תדעי לך נשמה, שאת תצאי מהבית הזה את כל הכעס שלה, ואת כל המרירות שלה, מי יספוג? הבעל, הבן שלך.
מה את חושבת? עלייך היא לא אמרה כלום, היא מנומסת. אבל כשהוא יבוא הביתה, וואי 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 וואי, אמא שלך, מה היא לא יודעת? מה היא חושבת לה? תגיד לה, היא לא תבוא לפה, מה זה בלי להודיע? איך היא באה? מה היא לא למדה? מה אתה זה? אתה בדיוק כמוה? על מי אפשר לתלות את האשמה בעיקר? על החמות. חכם, תסתכל קדימה, איזה חכם רואה את הנולד, תראה מה ייווצר מהפעולות שלך. במקום שהוא יסבול, תחסכי את זה. בכלל, העצה הגדולה לחמות, למעט כמה שיותר בביקורים. כמה שיותר בביקורים למעט. בפרט בשנה הראשונה. למעט בביקורים. תשאפי לזה שהתחננו שתבואי לבקר, מאשר שהתחננו שתלכי כבר. נקודה נוספת. לא להיכנס לפרטיות של בני הזוג. יש להם חיים משלהם, יש דלת נעולה, זה הבית שלהם, זה הכן שלהם, לא להיכנס לפרטיות שלהם. שמרי על הפרטיות שלהם. גם לך יש פרטיות, נכון? את לא אוהבת שמחטטים לך. אל תחטטי בצד אחר, זה שהוא הבן שלך, אבל הוא כבר עזב ודבק באשתו, זה די, זה כבר מציאות חדשה. לא להתערבב ולחטט יותר מדי. כמה זה עלה לכם? איפה הייתם? אתמול ב8:45, איפה הייתם? מ-40 עד 45 התקשרתי, לא היה מענה, איפה הייתם? יש חמות בכלל, מה זה מוכשרות? היא מגיעה לבית, היא הולכת בלט לכיוון חדר השינה. מה קורה? לא? לא? מה זה? הייתי פה לפני שבועיים גם? לא? מה זה? זה דבר ממש שמשמור. זה חדירה, כל כך חדירה לפרטיות, לראות אם המיטות מחוברות או לא מחוברות. זה ממש דבר שהוא גובל בחוסר דרך ארץ. צריך לדעת שחדר השינה של האיש והאישה זה כמו מקום קודש הקודשים בבית המקדש. וכמו שלמקום הכי קדוש בבית המקדש לא מורשה אף אדם להיכנס, מלבד הכהן הגדול. ככה לחדר הזה אף אחד לא מורשה להיכנס. רק האיש והאישה. פרטיות, צנעת הפרט. לא להתערב בעניינים שלהם. היא נכנסת לבית. הנה, הרבה דברים קשורים לביקורים. למה את שמה פה את התמונות? לא, זה לא מתאים. הקיר הזה הוא לא בנוי לתמונות. את לא רואה... בואי. נקשה לתמונות, הוציאה אותה. בואי. אני חושבת שפה הורידה את השעון, אני חושבת נתלה את זה כאן. בואי נסדר לך, אני אעצב לך את זה, אני מבינה. בואי, אני אשים לך את זה בחדש. משהו יותר יפה. תערבת. את יודעת מה? אני חושבת שלא טוב לכם פה לגור. לא, אני מחר מתקשרת למתווך, אל תדאגי, אני אסדר לך את זה. רגע, אבל לי טוב פה. לא, את לא מבינה, אני אומרת לך, זה לא טוב לך פה. את לא יודעת. אולי תקני את זה, אולי תלבשי את זה, אולי תשימי את הילד בגן הזה. לא, הגננת הזה לא... נשמה, את רוצה להציע, זה בסדר, תציעי. אבל לא בצורה כזאת של פקודות, כמו שאמרנו מקודם. לא בצורה כזאת של החלטיות. תעשו מה שאני רוצה. אז זאת אומרת, תעשו מה שאת רוצה. נשמה, את יש לך את החיים שלך, את הבית שלך, תעשי מה שאת רוצה שם. די, יש לנו את הבית שלנו, את החיים שלנו. תכירי בעובדה, אנחנו רוצים לחיות בפרטיות שלנו. וזה המתכונת שגם נצליח, תני לנו להתמודד. לא להתערב, את יכולה להציע, אנחנו נשמע. כל זמן שזה נשמע בתור הצעה, אני חושבת ככה, אולי ככה, אבל מה שאתם תחליטו. איזה כיף, איזה חמה, איזה כיף חמה כזאת, אז ישמעו לך גם יותר. להיזהר מאוד מאפליות בין הקלות. וואי. אם בין נשים יש תחרות וקנאה,
בין קלות על אחת כמה וכמה. קלות עושות תחרות מי תכבוש את לב המלכה, החמה. את תשתדלי לא לתת לתחרות הזו כוח ותדלוק. שום דבר. אף פעם אל תשמיעי לקלה אחת, מה קלתך השנייה? וואי, מה אני אגיד לך, שירלי? ברכה? ברכה שבאה אלינו למשפחה. ברכה הזו. את שומעת, שירלי? היא עובדת, היא כל כך חרוצה. שירלי כבר לא עובדת כבר שנתיים. היא כל כך חרוצה. באמת כואב לי עליה. היא רצה והולכת וזה, ואיך היא משתדלת. אוי, ואיך היא פה עוזרת. ממש. את עכשיו גורמת מתיחות בין הקלות. עכשיו מה יקרה? זה לא ייגמר בין הקלות. מה אמר הפלא יועץ? מתחיל בנשים, למי זה עובר? לאחים. חס ושלום, את עלולה לעשות סכסוך משפחתי בין האחים. אל תעשי אפליות. אל תעשי לנכד אחד יותר מאשר לנכד השני. שימו לב, אני אומרת פה, באמת, לפעמים זה מוגזם, אבל תדעי לך שאת על פוקוס. מה זה גדול? מה, נתתי לו עוד שקל יותר. היא שמה לב לשקל הזה יותר. היא אוהבת את הבנים של אחיך יותר. היא אוהבת את הבנים של אחותך יותר. לא ראית? לה היא קנתה, לי לא קנתה. נשמה, תשימי לב. הם בוחנים אותך בצורה כזאת. על המילימטר, כמו שאומרים. לא לעשות אפליות. את שומרת על ילדים של צד אחד, תקחי בחשבון שאת צריכה גם לשמור על הילדים האחרים. את נותנת לאלו, תקחי בחשבון, את יודעת שאת לא מסוגלת לשניהם, אל תתני לאף אחד. זה גורם תחרות, זה גורם קנאה, וקנאה מביאה חס ושלום לפעמים גם שנאה. רצוי לחגים ולשבתות לא להזמין כמה אחים ביחד. למה? כי כמה את יכולה להיות שווה לכולם? אין! זה ניסיון שכמעט אי אפשר לעמוד בו. לא, אמא שלך, ראית איך היא דיברה? לה איך היא נתנה והגישה לה ראשונה, ואיך היא עשתה, וגם מתיחות בין הקלות. לא כדאי. תזמיני, אם זה שבת או חג, עדיף להזמין ילד אחד. עכשיו כל תשומת הלב שלך אליו ואל אשתו ואל הילדים ואל הנכדים. הם מרגישים טוב, זה אירוח מלכותי. את רוצה לשמור על האחדות במשפחה? בסדר, אז תזמיני אותם לאיזו ארוחת ערב, לא לשינה ו-25 שעות, אנשים אצלך, וניסיון מאוד מאוד לא פשוט. מעבר לעוד כמה דברים שהם לא פשוטים, בנושא הצניעות וכדומה. עוד דבר בנושא ביקורים. אמא יקרה, אל תפצירי בבנך ובקלתך להגיע אלייך לחגים ולשבתות לאירוח. תזמיני, אבל אל תפצירי. מה זה תפצירי? זה ממש, זה תבואו. למה אתם לא באים? תבואו, אני רוצה שתבואו. את באה? אתם באים? אתם לא, איך אתם לא באים? כולם תבואו. יש להם איזה סיבה, הם לא יכולים לבוא. הם לא נוח להם לבוא. לא יודעת מה. לא להפציר. כי אחרי זה הם אומרים לך, לא, את נפגעת. הם מרגישים שהם גם נפגעים. מה עשינו? לא יכולים. תזמיני. הכלה יכולה תבוא, החתן יכול יבוא. אבל לא בצורה לוחצת. לא בצורה לוחצת בפרט שהם, כשמטופלים בהרבה ילדים, זה מאוד קשה. לא צריך לצאת לשבת, לקחת את כל הבית. להתארגן. קשה. תביני אותם, תתחשבי בהם, תזמיני אותם באמצע שבוע. ברוך השם. מצד שני, אל תתעלמי מהזמנות. להזמין צריך. הזמיני לביקורים, תבואו, אתם מוזמנים, ביתנו, ביתכם, פתוח, מחכים לראות אתכם. נקודה נוספת. לא להתחרות בקלתך. חמה יקרה, על פי רוב את תמיד בפור, תמיד בקדמה, תמיד מעל, תמיד בבונוס מעל קלתך. יש לך יותר ניסיון בבישול, יש לך יותר ניסיון בניקיון, יש לך יותר ניסיון בחינוך, וכולי, בקניות, בכל. יותר. דבר אחד יש לה שהיא יותר ממך. היא יותר צעירה ממך.
תתני לה את התענוג הזה. איפה זה יכול להיות מכשול? תראו מה זה ניואנסים קטנים, חמות לא עושות את זה בכוונה, אבל הן יכולות לעשות כישלון גדול. כלתך קנתה בגד. אל תקני בגד שתואם לבגדה של כלתך. יש ביניכם הפרש שנים. תשמרי על מעמדה ושמרי על מעמדך. הלכתם לאירוע, פתאום את והיא. עם אותו קולב, עם אותו עצה. חיות אהובות, זה יכול לפגוע מאוד. דבר קטן, אבל זה מפריע. כן, זה אולי הרע גם כשקלה מתחתנת. כן, באים האורחים, האורחות. לפעמים זה האמא, לפעמים זה החמות, לפעמים זה האחות. עם בגד לבן, עם בגד קרם. אז מה, באתי, זה יפה לי, זה מצאתי, זה קניתי. לא, תחשוב קצת. ואהבת לרעך כמוך. כמה היא, זה הערב שלה. היא רוצה להרגיש את הייחודיות שלה. היא בלבן. היא בולטת. מה פתאום לקחת לה את דברים קטנים. אבל תן דעתך להם. אל תחפש איך להימנע מהמקומות האלו הרגישים, שלא יהיה חלילה אחרי זה מתיחות ותחרות. תשתדלי, חמה יקרה, להיות אהובה על כלתך. ואיך עושים את זה? זה לא כל כך קשה. תשתדלי לשאול בשלומה. יש אמא, היא מתקשרת. קודם כל היא מתקשרת לטלפון הפרטי של הבן שלה. לבית היא לא מתקשרת. זה כבר איזה משהו שהוא והיא ביחד, ומדסקסים. היא לא תפסה אותו בפלאפון, הוא בדיוק היה בממתינה, היא מתקשרת לבית, ואז, מה שלומכם? מה שלום הבן שלי? מה שלום הנכדים שלי? רגע, מה שלומי? אני גם פה, הקלה. רוצה גם שתעניינו בה קצת. שלום אסתר, התקשרתי שם מה שלומך? לא רוצה, עכשיו מעניין אותי עכשיו הבן, עוזי. לא מעניין, איתו אני אדבר מחר. מה שלומך? איך את מרגישה? שמעתי שהיה לך יום קשה, היה לך סידורים, איזה הכל בסדר, מרגישה טוב. 2 דקות. וואי, חמותי התקשרה במיוחד בשבילי. זה נותן לה תחושה של שייכות. את באה לביקור, באתי לראות את הנכדים שלי. רגע, מה איתי? מה, אני פה כאילו מגדלת לך את הנכדים? מה זאת אומרת? אני פה בבית, אני לא הדורמן. באתי לראות אותך, לישון מה שלומך. תראי גם בדרך את הנכדים, את לא צריכה להגיד את זה. תענייני בה. אם את יכולה לקנות לה איזה מתנה אישית. מתנה אישית. איזה כיסוי ראש, איזה תכשיט, איזה חולצה יפה. משהו שאת יודעת שהיא תשמח לקבל. את לא בטוחה שלי את הבן. מה אשתך תרצה? אני רוצה לקנות לה משהו. הוא שומע שאמא שלו אוהבת את אשתו, זה עושה לו טוב. עושה לו נחת. אמא שהיא מרוצה, עשית עסקה טובה בחיים. יש לו הרגשה טובה, הוא יסתכל על אשתו בעין טובה. את יודעת, אמא באמת היא צריכה ככה וככה, תקני לה. זה אמא שלי הביאה לך. איך זה מקרב? מתנה מקרבת. מה לעשות? החומר מקרב. אהבה לשון הב דהיינו תן. תיתן, הנתינה עושה קרבה, מקשרת ומקרבת. את רוצה שכלתך תאהב אותך? תחמיאי לה הרבה. איזה אישה, ולא על שקרים. לא על שקרים בשום פנים ואופן. דברים אמיתיים. חפשי בנקודות טובות, איזה אישה טובה, איזה אישה צנועה, איזה אישה נאמנה לבעלה, איזה אישה חרוצה, איזה אימא מסורה. תמצאי את הנקודות שהיא חזקה בהן ותשבחי אותה. תני לה את הקומפלימנטים, תשמיעי לה. לא צריך, יש חמות, היא מרגישה שאם היא תיתן מחמאה. אוי ואבוי, זה סכנה. זה ממש, היא עוברת כבר על איזה לאו דאורייתא כנראה חמור מאוד. קרה. מחמאה אותיות חמאה. את רוצה לרכך את כלתך, לעשות אותה ככה, שיהיה לכם נעים ביחד, תחמיאי לה. תני לה מילים טובות, הרגשה טובה. אחיות אהובות, יש בהלכה מצווה שנקראת, זה מצווה שהיא אחת ל-28 שנה, קוראים לה ברכת החמה. מה זה חמה? חמה זו שמש, נכון?
אחת ל-28 שנה, השמש עוברת את המסלול כמו שהיא הייתה בזמן בריאת העולם, כשהקדוש ברוך הוא תלה את המאורות בשמיים, ביום הרביעי. ומברכים אותה אחת ל-28 שנה. אז יום אחד קמה כלה ואמרה, אני רוצה לברך ברכת החמה. אמרו לה מה? אמרה ככה, אני רוצה שחמתי תהיה בעננים ולא בעניינים, שהיא תהיה מאירה ולא מעירה, ושהיא תבוא לבקר פעם ב-28 שנה. אז מהבדיחה הזו תבינו חמות יקרות שזה לא בעיה אישית שלך. ככה זה. ותנסי להתאים את עצמך בחוכמה. אפשר שתהי חמה אהובה ורצויה על בנך, על כלתך, תרבית השלום, המשפחה הענפה שאת ברוך השם מגדלת, זה השמחה שלך, לראות אותם מצליחים, וזה המתכון הבטוח והרצוי. עד כאן לחמה. כלה. הגמרא אומרת דברים לא פשוטים לגבי הרגשתה של הכלה לחמותה. ועוד יותר אומרת הגמרא בסוף מסכת סוטה, שבאחרית הימים הניסיון הזה יהיה קשה עוד יותר. ומונה הגמרא מספר דוגמאות ותופעות שיהיו באחרית הימים, ומציינת אותם הגמרא לגנאי, זה אלו שחלילה יסרחו מן הדרך, ופחות או יותר אני קוראת לכם חלק מהרשימה. בדור הזה נערים פני זקנים ילבינו, בן מנבל אב, בת קמה באימה, וכלה בחמותה. גנות לכלה שקמה בחמותה. דהיינו קמה מלשון התקוממות, הפוך מכבוד, הפוך מיחס של הערכה. כלה יקרה, חמותך את חייבת בכבודה. את חייבת בכבודה, ושימו לב, יותר מאשר את חייבת בכבוד אמך. למה? בן ובת חייבים בכבוד אביהם ואמם. אבא ואמא, כבד את אביך ואת אמך, 10 הדיברות. כשאת מתחתנת, את עוברת מרשות הורייך לרשות בעלך. את הופכת להיות אשת איש. את כבר שייכת לבעלך. ואם, את ממשיכה לכבד את הורייך, אבל אם כבוד בעלך, יש רצון של בעלך שהוא סותר את רצון הורייך, אנחנו מדברים הכל כמובן על פי ההלכה, כבודו קודם לכבודם. את קודם כל חייבת בכבודו, ואחר כך בכבוד הורייך. אבל גבר, אף על פי שהוא התחתן, הוא חייב לעולם בכבוד הוריו אותו דבר. יוצא אם כן, הוא חייב בכבודם, את חייבת בכבודו, מכאן נובע, את חייבת בכבודם, שכבודם הוא כבודו. זה חיוב, זה לא לגיטימציה, את יכולה, ראוי, זו מעלה, זו חובה. מי שתפתח את ספר חוקי הנשים של הבן איש חי, זכר צדיק וקדוש לברכה, באיזה מילים הוא מדבר, כמה כלה צריכה להיות כנועה וחייבת בכבוד חמותה. אז קודם כל כבוד, סור מרע, זה לא לזלזל. בשום אופן לא לדבר בחוצפה לחמות. בשום פנים ואופן לא להרים קול על החמות. בשום פנים ואופן. ולא לזלזל בה. מה זה לזלזל? היא אומרת לך משהו, היא מתחילה לדבר, כן, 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 בסדר, בסדר, בסדר. במילים אחרות את אומרת לה, תשתקי. אסור, זה לא כבוד. חמותך מדברת, תקשיבי, נראה לך, לא נראה לך, זה עוד סיפור. אבל את חייבת בכבודה. אסור להתחצף, אסור לזלזל. מה זה כבוד של אדם?
רצונו של אדם כבודו. עד איפה שאת יכולה לעשות את רצון חמותך תעשי. כל זמן שזה לא סותר את האורח חיים שלך, את אורח דרך ההלכה, את הדברים שהם קשורים לך ולבעלך, זה לא פוגע לכם חלילה במהלך החיים. מה שאת יכולה לשמוע בקולה, תשמעי. תני גם לה הרגשה טובה. את רוצה לתת לה הרגשה טובה? תתייעצי איתה. אבל בדברים שאת יודעת, שאת יכולה, שמה שהיא תגיד לך, את יכולה לשמוע. לא דברים עקרוניים שאת יודעת שאם היא תגיד הפוך ממה שאת חושבת, את לא תוכלי לשמוע. תתייעצי איתה. את למשל חושבת לצבוע את הבית או בקרם או בלבן. תשאלי אותה, מה את אומרת חמותי, קרם או לבן? אמרה לך קרם, תצבעי בקרם. כל פעם שתיכנס לבית היא תברך אותך. יהיה לה נחת. היא תיעצה, היא מחשיבה אותי. תביני קלה יקרה. חמותך רוצה להפגין את הידיעות שלה ואת הבקיאות שלה. הנה חינכתי, גידלתי. תתני לה את זה. תתני לה. הנה את הרגשה. תגידי חמותי, איך את עושה ככה את הבית כזה נקי? במה את משתמשת? לא יוצא לי כמוך. מה שאני לא עושה לא יוצא לי כמוך. איך זה מבריק ככה? מה יש לה? את משהו מוכשרת. כשהיא תראה שאת באמת מבינה שאת לא מבינה, היא תרצה לעזור לך. תועות הקלות שמשחקות את עצמן, בסדר, את למדי אותי. זה בסדר. גם אמא שלי לימדה אותי, זה בסדר. את טועה. את מחדדת את התחרות, את מחדדת לה את הרגשה שהנה הבן שלי, היא לא יודעת, לא תטפל בו כמו שצריך. אין, לקחה את התפקיד מישהי לא, זה לא ילך. פוך, אני לא מרגיש, אני לא מבינה, תלמדי אותי. בבקשה, היא תסביר לך, את מבינה שאת צריכה עזרה, בבקשה, אני אסביר לך, למה לא? תראי, מבשלים ככה, עושים ככה, התייעצי איתה. אגב, לחמה לא כדאי לקרוא חמה. כן? חמתי בערה בקרבי. עדיף לקרוא לה חמות. חמות זה יותר עדין. זה ככה, המילים עושות את שלהן. אם את יכולה לקרוא לה אמא, מה טוב. אם יש לכם כבר, ברוך השם, ילד, דיינו נכד לסבתא, אז לקרוא לה סבתא. בתנאי שזה לא פוגע בה, יש כאלו, לא, תקריא לי סבתא. אבל יש כאלו שזה מאוד מחמיא להם. שמחות, הנה, אני סבתא, איזה כיף. סבתא גם צעירה, זה להם טוב לו. אז ככה צריך למשש את הדופק, אולי אפילו לשאול אותם. אז תגידי לה, אמא יקרה, סבתא יקרה, מה לבשל, מה הוא אוהב לאכול בעלי? הבן שלך, מה אני אעשה לו? תלמדי אותי את המאכלים שהוא אוהב. תבואי, תראי נכונות. כן, היא רוצה ללמוד. היא תסביר לך. אם היא קנתה לך מתנה, לא להחזיר לה אותה לעולם. זה קטן, זה לא יפה, זה לא מודרני, זה סוג ג', זה, יש לי עוד 10 כאלו. לא להחזיר מתנות. תקחי את המתנה. תרצי תשתמשי בה, לא תרצי, תעבירי הלאה. זה מאוד פוגע בה שאת מחזירה לה את המתנות. כל אדם, על אחת כמה וכמה החמות. מה, השקעתי בך, שלחתי לך מתנה, שלחתי לכם, חשבתי עליכם, את מחזירה לי? לא מתאים לך מה שאני מביאה לך? לא מתאים? קחי את זה. תגיע תודה רבה, תהי בריאה, וזהו. את הולכת לביקור אצל חמותך? שימו לב קלות יקרות. חמותך לא סובלת שאת יושבת רגל על רגל. נכון, את כל היום היית עסוקה, ואת עייפה, ואת משהו, אשת חייבה, וסוף כל סוף, ללכת לכם קצת, לשבת, איזה כוס תה להירגע, לפוש בחיים. נשמה, זה לא המקום. גם אם הולכים פעם בשנה? גם אם הולכים פעם בשנה. הפוך! היא פעלה אליי עד שהיא באה אליי פעם בשנה ולא עשתה כלום. אני לא אומרת כל יום, אבל פעם בשנה באה אליי. ישבה רגל. הן לא סובלות את זה. היא תמיד מעריצה את הכלה, קוראים לזה ביידיש שטרה. היא תמיד מעריכה את הכלה שהיא ככה פלפלית, שהיא לוקחת העניינים לידיים, חרוצה, זריזה, לא יושבת.
לא מחכה שיגידו לה או ירמזו לה. היא רואה את חמותך נשמה, היא קצת יותר מבוגרת ממך, היא עשתה את שלה כבר. די, היא רוצה להירגע. באתם אליה, באת עם הילדים, והילדים משתוללים, עושים לה רע, זה לא תמיד לרוח, היא כבר רוצה את השקט. תני יד, קומי, תעזרי, תגישי, תשטפי, תעשי. תקחי בחשבון, אני באה לביקור, אני באה לעזור. אין דבר כזה ליפול על חמותי. הערה מאוד חשובה. כלה יקרה, הגעת לביקור אצל חמותך, שימי לך. בבית חמותך נמצא חמיך. יש טעות גדולה אצל הכלות הצעירות, שהיא שוכחת שחמיה הוא גבר. הוא נראה לה כזה סבא חמוד. אבל הוא גבר, ולא רק שהוא גבר, הוא בעלה של חמותך. שימי לב. עכשיו תראי, את מגיעה, תחשבי טוב באיזה הופעה את מגיעה. ודבר שני, לא יותר מדי להתחבר אליו. חמות לא סובלות את זה. שהקלות שלהם מתחנחנות, הנה באה הקלה יפהפייה, הצעירה, והיא יושבת לדברת עם בעלי. לא מספיק לקחה לי את הבן. עכשיו גם את הבן. כללי צניעות. אישה לאישה, תבואי יותר תתני את היחס שלך לחמותך. כנסי, תתייחסי יפה לחמיך, אין בעיה, כבוד, דרך ארץ, אבל לא יותר מדי. תקלה שהרבה פעמים לא שמים לב אליה. גם את קלה יקרה. יכולה לעשות מבצע ולקנות לחמותך מתנה. מותר. תחשבי. הלכת באיזה מקום, ראית איזה משהו יפה, קני לחמותך. תני לה מתנה. מתנה מקרבת, מקשרת. חשבתי עליך, תכתבי לה איזה מכתב יפה. תרשמי לה המחמאה שהיא הכי נהנית לשמוע. ובצדק. זה איזה בן נתת לי, איזה בן גידלת, איזה חינוך, איך אני נהנית ממנו. אשרייך. איזה אשרי הולדתו של בעלי. היא מסתכלת, היא עפה באוויר מהמחמאות האלו. הנה חמותי, קניתי לך משהו, בהוקרה, באהבה, אשת חיל. הייתה פעם איזה קלה, היא באה לחמותה, הביאה לה מתנה. אז חמותה מתלהבת, פותחת את המוציאה מהשקית, קופסה מאוד יפה, מוציאה את העטיפה, ופותחת את הקופסה, והנה היא רואה זוג עגלים יפהפיים, ולידם אקדח. אקדח קטלני. אז החמות ככה לא מבינה את פשר החידה. היא אומרת לה, מה זה? ווסידוס. אז היא אומרת לה, חמותי היקרה, הבאתי לך עגילים במתנה? כן, עגילים הבנתי, אבל מה האקדח? שתעשי חורים. לכן, קלה יקרה, השתדלי להחמיא לחמותך, לפרגן לה, לתת לה, לעזור לה, לשבח אותה, להתייעץ איתה. את תראי באופן אוטומטי איך הדברים חוזרים אלייך, את תרוויחי מזה, את לא תפסידי. עוד דבר חשוב, תשתדלי קלה יקרה, לא להגיע לחמותך, לשים לה את הנכדים שלה ולהגיד לה, אני הולכת. יש לי סידורים. סליחה, מה זאת אומרת? נו מה, הנכדים שלך. כמובן. רגע, אבל אני גם עייפה אחרי יום, זה... לא, מה זה? זה ברור מאליו, מה זאת אומרת? אם את לא תשמרי עליהם, מי ישמור? קלה יקרה, זה לא ברור מאליו. מה פתאום? תבקשי רשות, תשאלי אם זה שייך, אם זה מתאים, ואם זה לא מתאים לה, ואם היא עייפה, ואם הם משתוללים, היא כבר לא יכולה לסבול את זה, והשארת אותם וגם הלכת. לבקש רשות, להתייעץ, להגיד לה, זה מסתדר, זה לא מסתדר. לעולם אל תדברי רע על הבן שלה. לעולם, זה לא הכתובת. הבן שלך
תשמעי, את יודעת מה הוא עושה לי? בואי אספר לך, את מכירה אותו, כן, את לא מכירה את הבן שלך, מסתבר. בואי, אני אספר לך מה אני גיליתי בחודשיים, מה שאת 20 שנה לא יודעת. חושבת שהוא כזה, זה צדיק? בואי תשמעי, יודעת מה הוא עשה? יודעת איפה הוא היה? יודעת מי הוא הלך? אתה יכול מדבר? בואי תשמעי את הפרצוף האמיתי של הבן שלך. קהלה יקרה, כשאת אומרת ככה, את בעצם מבזה אותה. אף אימא לא מוכנה לשמוע על הבן שלה. אמרנו פעם, אישה מוכנה, היא יכולה לדבר על הילד שלה. אתה ככה ואתה ככה, והיא תרעס עליו ותוציא עליו את כל האנרגיות שלה. אבל חסר לשכנה שתבוא אליה יום אחד ותגיד לה, הבן שלך, איזה בן יבאת לעולם. מה זה? והוא ככה וככה. מה זה? מה אמרת? אבל רגע, את כל היום מתיחה את זה בבן בעצמך. אני. אבל לשמוע את זה ממישהו אחר, היא לא מוכנה. על אחת כמה וכמה לא מהקלה. מה אומרת לה הקלה? נכשלת בפרויקט של החיים שלך. אחרת אגרות, זה מבזה מאוד. לא לדבר מילים רעות על הבן. במקרים נדירים שחמותך מגיעה, והיא לא הייתה בשיעור, והיא הגיעה באופן פתע. תשתדלי, אף על פי כן, ולמרות הכל, לקבל אותה יפה. תני לה הרגשה טובה. תני לה הרגשה טובה, חמותי, ביתי, ביתך. את רוצה משהו? להגיש לה, להראות לה שאכפת לה, שכיף לך הביקור שלה. לא לתת לה תחושה, הגעת ואת אינך רצויה. מאוד חשוב לקבל אותה בסבר פנים יפות. אבל, אם בכל אופן זה מפריע לך, ואת רוצה להעיר לחמותך, שמנה לב אחיות יקרות, אל תעשי את זה דרך בעלך. יש נשים שאומרת, אבל תשמעי, הוא יעשה את זה. במקום שאני אתעמת איתה, שהוא יגיד לה. זה לא טוב. ברגע שהפכת אותו להיות הגורם, המקשר, יותר נכון, המפרק, המפריד ביניכן, אתם כבר נכנסתם פה למערך של סכסוך. משהו מפריע לך, באמת, אבל משהו עקרוני, כמו שאמרנו לחמות. תרימי אליה טלפון, או דברי איתה בארבע עיניים. חמותי היקרה, נשמה שאת באה, תעשי לי טובה, תודיעי לי. זה מאוד חשוב. מאוד חשוב לי לקבל, לא, אבל אני כמו אמא, אני כמו זה בסדר. כן, נכון, אבל מאוד חשוב לי לקבל אותך עם עוגה מוכנה. מאוד חשוב לי לקבל אותך כשאני רעננה, כשאני עם מצב רוח טוב. תעשי לי טובה, תודיעי לי, חמותי היקרה. מה יש? היא לא תשמע לה? היא תבוא אליה בצורה כזאת, אל תלכי בצורה עקיפה. כואב לקלה שבעלה שומע הרבה פעמים לאמא שלו. והיא הרבה פעמים שומעת את המושג, אמא שלי אמרה, אמא שלי בישלה. אמא שלי ככה וככה עשתה. אמא שלי הייתה נוגד. אמא שלי ואמא שלי. אמא שלי ואמא שלי. אגב, גם לחתן הייתי נותנת איזה עצה, אם אתם רוצות תעבירו לו מסר. חתן, אם הוא חכם, הוא יכול לעשות הרבה שלום בין הכלה לחמות. הוא יכול לבוא לאמא שלו, להגיד לה, אמא, תגידי, לפני שהתחתנתי, התפללת עליי שאני אתחתן עם זיווג טוב? מה זה, יא אבני, התפללתי עליך? כמה דמעות הורדתי, כמה נרות הדלקתי, כמה תפילות, כמה תהילים, כמה... אמא, כל התפילות שלך נענו. אמא, אני לא יודע, זה את עשית את זה. איזה קלה זכיתי. אמא, שתהי בריאה, מה הבאת לי מלמעלה? זה את, צדקת. היא מרגישה, וואי, הקלה המוצלחת זה אני. עכשיו היא שמחה, כל פעם שהוא יגיד לה שהיא מוצלחת, זה עושה לה טוב. עכשיו הוא ירוץ לאשתו, יגיד לה, תגידי קלתי, תגידי לי את האמת, ותעני בלי, את לא תשקרי לי, נכון? למה שאני אשקר לך? תגידי את האמת, את עשית על אמא שלי כישוף? שלום, כישוף, בעלי, איזה כישוף? תגידי את האמת, לא עשית לה איזה כישוף, שמת לה איזה משהו? תגידי את האמת. למה אתה חושב? למה אתה אומר לה כאלה דברים? אני אגיד לך את האמת. אני רק מגיעה לאמא שלי. לפני שהיא שואלת עליי, קודם כל שואלת, מה שלום אשתך, ושכפר עליה, ואיזה אישה יש לך, ואין כמוה בעולם. מה יש ממך? היא משוגעת עלייך. באמת? כן, ככה היא אמרה. לא, זה לא כישוף, לא, זה... כן? מה היא עוד אמרה? ומה היא בין הצדדים? חתן שיהיה חכם. אבל על כל פנים, תדעי קלה יקרה, האמא שלו תמיד חשובה בעיניו. וטוב שכך, היא הדמות, זה הדמות שהוא ראה מגיל 0. מקובל שיהיו ככה פני הדברים.
אז הוא משמיע הרבה דעתה ואת גישתה ואת הנהגתה. תשמעי את זה. את רוצה שדעתך תושמע בבית? את רוצה. אני אגיד לכם אחיות האהובות. שמעתם על משפט שלמה? 2 נשים ותינוק אחד. פה יש 2 נשים וגבר אחד. את רוצה שבעלך יהיה יותר קשוב לדעתך, לרצונך וכו'? את רוצה שבעלך יימצא יותר בביתך מאשר בבית אמך? עוד פעם הלכת לאמא שלך? חזר, אכלתי אצל אמא שלי, הייתי אצל אמא שלי. את רוצה יותר קשר? תשקיעי בו יותר, תפנקי אותו יותר, תתני לו יותר, תעריצי אותו, תחמיאי לו, תרימי אותו. כשהוא ירגיש טוב אצלך, כשהוא ירגיש שהוא מלך אצלך, הוא לא יחפש להתנחם במקום אחר. הוא לא יחפש את המקום שלו תחת הסינר של אמא שלו. יש לו את אשתו. אישה, הגמרא אומרת, אישה בגמרא נקראת בית. אשתו של אדם, ביתו של אדם. אם תתני לו את זה, הוא לא יחפש שום מקום אחר. הוא עושה לך משהו, תקן לך משהו. אישה, כל הזמן ביקורת לבעלה. איזה ידיים שמאליות יש לך. עד שתיקנת, אתה לא יכול לעשות משהו טוב. שתהיה בריא. מה הבאת לי עגבניות כאלו? מה זה? קטשופ אי אפשר להכין מהם. באמת, שתהיה בריא. תראי אמא שלו מה מדברת עליו. עשה לה איזה משהו, תקע לה איזה מסמר. נתן לו איזה בעיטה, נכנס בקיר. איזה ידיים, איזה ידיים של זהב, שתהיה בריא, כישרון מבוזבז, תודה רבה, כפרה, איך אני אגמול לך על זה, איזה יופי, איך זה בדיוק בזווית, איזה יפה, איזה כישרון. הוא יורד במדרגות, תודה כפרה, תודה על המסמר, תודה, מהרחוב, מהחלון, יאמר לו, תודה, חמודי, כפרה, תודה, אין כמוך. אז איפה ירצה יותר ללכת? אם תספקי לו את התחושה הטובה בבית, הוא לא יחפש אותה בחוץ. תהי אישה באמת כזו שנותנת הרגשה טובה. בעזרת השם נזכה שכל אישה תבין את רעותה, תתחשב בחברתה, ויעבור שלום